אוקיי, אז אני באמת כנס פינטק, אנחנו דיברנו ונדבר על מהפכת הפינטק, ואני רוצה לדבר על מהפכה אחרת, מהפכה טכנולוגית, שחייבת לבוא ביחד עם מהפכת הפינטק, אבל אצל הרגולטור, ותכף נסביר למה וגם איך זה מתקשר לדברים שכבר ראינו. אז באמת מהפכת הפינטק כבר כאן, הקצב הוא מאוד מהיר, אם אנחנו מדברים ב-2005 על חברות בודדות, ב-2010 יש לנו כבר התרבות משמעותית, היום אנחנו... האמת היא זה נמצא בכל מקום. היום גם הגופים שהם, מה שנקרא הגופים המשובשים בעקבות הטכנולוגית הזה, שזה אותם מערכות יותר קונסרבטיביות, שמרניות, מסורתיות כמו הבנקים, הם הופכים להיות אלה שמייצרים עוד ועוד שיבושים, עוד ועוד טכנולוגיות חדשות שנכנסות לעולם הזה. ההשקעות בפינטק גדלות, הירידה שאתם רואים ב-2017 כמעט כולה מתמלאת במה שהוזכר כאן, אותו גיוס של ICO, גיוס של כסף דרך אותם טוקנים, 4 מיליארד שממלא את הירידה במהלך 2017. החידושים הם בכל התחומים, בתשלומים, בעיבוד מידע, בביטוחים, ואני רוצה לדבר טיפה על החידושים בתחום ההשקעות והמסחר. חידושים כבר כאן, ורשות ניירות ערך בשנתיים האחרונות, כמו שכבר הוזכר, עשתה רבות כדי להסדיר אותם ולאפשר את הכניסה החלקה שלהם, בין אם אנחנו מדברים על חידושים בשוק הראשוני של דפוסים של גיוס של כסף, ICO זה דוגמה אחת, קראוד פנדינג, מימון המונים שכבר הוסדר, דוגמה שנייה, בין אם אנחנו מדברים על השוק המשני, על דפוסים של מסחר, מסחר חברתי, השקעות אסוציאטיביות, אם אנחנו מדברים על האלגו טריידינג והי פריקוונסי טריידינג, בכל זה אנחנו עסקנו ועוסקים, וכמובן הקריפטומניה. הקריפטומניה, מספיק להסתכל על הגרף, זה גרף של הביטקוין, שהיום לא בדקתי, אתמול הוא היה איפשהו סביב ה-15,000, אין ספק שיש פה... הד ציבורי מאוד מאוד גדול והתנהגות שמדאיגה את כולנו מבחינת המחירים, אבל אנחנו לא מדברים רק על הביטקוין. היום אנחנו מדברים על כ-1,300 מטבעות שהשווי שלהם עולה על 700 מיליארד דולר, וכולם נראים אגב, זה של סך המטבעות, נראים באיזושהי עלייה, ומה שמעניין זה שאם אנחנו מסתכלים על גרף החלוקה, אנחנו רואים שהדומיננטיות של הביטקוין ירדה מ-90% ל-35%, ואנחנו מדברים רק מתחילת 2017. דרך אגב, כלכלנים שרגילים להסתכל על גרפים כאלה, בדרך כלל רגילים שיש שנים על ציר ה-X. במקרים של הטכנולוגיה, של פינטק, אנחנו מדברים בקצבי זמן אחרים לחלוטין, פה לדוגמה שנה אחת. אבל רגע בוא נעשה, ניקח צעד אחורה ונדבר על מה זה אותו ביטקוין או מה הם מטבעות קריפטוגרפיים, מישהו שאל פה מה זה בלוקצ'יין. אז באמת ככה, בלי להיכנס יותר מדי למינוחים הטכניים, צריך להבין שהכל מבוסס על פרוטוקולים של אבטחת מידע ותקשורת נתונים. אותם פרוטוקולים מאפשרים לנו לקחת את מה שהיה פעם מרשם ריכוזי, קחו לדוגמה בנק, שהוא היה מחזיק את כל הרישום, מה יש למי בחשבון, וכל טרנזקציה הייתה מובאת לידיעתו ומנוהלת על ידו. זאת אומרת, אני קניתי משהו מנדב, חשבון שלי היה יורד כמות הכסף, אצל נדב זה היה עולה, והבנק ידע על זה. רק הבנק ידע על זה, רק הבנק ניהל את זה. למעשה, הפרוטוקולים החדשים מאפשרים לעשות את הרישום הזה ואת החיתום הזה של העסקאות על פני הרשת בצורה מבוזרת, כלומר שזה נמצא אצל כל אחד ואחד אצלנו, אצל כל מי ששייך לרשת הזאת. והקריפטוגרפיה, הבטחת המידע הזאת ותקשורת הנתונים, למעשה מבטיחה שנוכל לעשות את זה תוך שמירה על הנתונים ופתרון בעיה של למעשה פותרת את הדאבל ספנדינג, את המצב שמישהו יוכל גם לשלוח כסף, אותו כסף כביכול, מאחר והכל הוא וירטואלי, הכל דיגיטלי, יוכל לשלוח את הכסף גם לנדב ובאותה זמן לצורך העניין למשה. אז
זה למעשה העיקרון מאחורי הקריפטו קרנסיז, הבלוקצ'יין אם תרצו. עכשיו ברגע שיש לנו מערכת כזאת שרושמת, שעושה מעקב אחרי כמה יש לי בחשבון, כמה יש לך בחשבון, המטבע הדיגיטלי הוא רק תוצר לבן. היינו יכולים להתחשבן בגירים, היינו יכולים להתחשבן בלבבות, או להתחשבן במה שנקרא לו ביטקוין, ריפל, כל דבר אחר. החשיבות כמובן, או הערך, נגזר ברגע שאנחנו מוציאים את זה מחוץ למערכת ומחליפים את זה עוד דברים ממשיים, או פיאט מאני, או כסף אמיתי, אותם שקלים, דולרים, יורו. מאחר ואנחנו מדברים על פרוטוקול, אפשר על גבי המטבע הדיגיטלי, בדומה לביטקוין, או כבר כחלק מהמטבע, לדוגמה באיתריום, לייצר חוזה חכם. חוזה חכם זה בסך הכל אומר את אותם תנאים שיושבים על הפרוטוקול. הם יכולים לקבוע מתי הכסף יעבור, באיזה תנאים, איזה סוג של זכויות יינתנו כנגדו, וזה השלב הבא. ועל החוזים החכמים האלה כבר אפשר לייצר או לחבר אותם לשירותים ומוצרים. וזה בעצם, על זה מבוסס בעצם אותו עולם ICO, אותם טוקנים שבאים ואומרים, אנחנו נגייס כסף מהציבור, וכנגד זה אנחנו ניתן לו טוקנים שנותנים לו זכויות, והמגוון פה הוא עצום, אבל ככלל הם יכולים לתת, אותם טוקנים יכולים לתת איזושהי יכולת של העברה או אמצעי תשלום דומה לביטקוין או מתחרה בביטקוין, הם יכולים לאפשר לו, למי שרוכש אותם, לייצר חוזים חכמים ויוזמות או מיזמים שלו, כמו באיתריום, הם יכולים לתת סוג של שירות או מוצר, או זכויות בשירות או מוצר, יכולים לתת זכויות הוניות לדיבידנדים, לקשפלו, המגוון פה הוא עצום. אנחנו לא דיברנו הרבה, אבל הוזכר פה קצת על הכלכלה השיתופית, ואין ספק שהביטקוין ודומיו הם חלק מזה, וצריך להבין, המודל השתנה. המודל השתנה, נדב נתן את הדוגמה של הביטוח, אבל כמעט בכל אחד מהטוקנים, לפחות אלמנט אחד מהדברים הבאים קיים. המשקיעים הופכים להיות חלק מהתורמים לפיתוח, הרבה פעמים הם מקבלים זכויות לערוך ולשנות את הקוד. המשקיעים גם הופכים להיות ספקים, הם יכולים לקבל תגמול תמורת מה שהם נותנים. לדוגמה, אם אותו טוקן מאפשר להעביר יכולות עיבוד במחשב, אז אתה יכול להיות גם לקוח וגם ספק באמצעות הטוקן. המשקיעים יכולים להיות מפיצים, הם יכולים להיות מעורבים בשיפור של המוצר, הם מחויבים להשיא ערך לחברה, והם יכולים לקחת חלק בניהול. בקיצור, המודל שאנחנו רגילים אליו של ההפרדה, יש משקיעים, יש חברה, יש הנהלה, יש לקוחות, כבר לא קיים. אנחנו במודל עסקי אחר לחלוטין, כחלק אולי מהכלכלה השיתופית החדשה שנצטרך להתרגל אליה. הדוגמאות ל-ICO הן רבות מכל התחומים, הזכרתי כבר את הנושא של כוח מחשוב או שטח דיסק, יש דוגמאות בנדלן, בזהב, במידע גנטי, שידוכים, הימורים, מה שלא תרצו, יש ICO. תופעת ה-ICO התחילה בשנים האחרונות, 2013 מייחסים ל-ICO הראשון, אבל ללא ספק התפרצה במחצית השנייה של 2017, והיום עומדת על 4 מיליארד דולר. היא כבר עקפה את ההשקעות של ונצ'ר קפיטל, תזכרו שבדרך כלל זה חברות שהיו ממומנות באמצעות ונצ'ר קפיטל. ועכשיו נשאלת השאלה, איפה נכנסת ההתייחסות הרגולטורית? מה התפקיד של הרגולטור? ואני רוצה לדבר על שלושה תפקידים מרכזיים. הראשון הוא צמצום אי-הוודאות, השני הוא יצירת הכללים והסטנדרטים המתאימים לתעשייה, והשלישי זה הפיקוח, אכיפה וההתממשקות לטכנולוגיה החדשה הזאת. אז בואו נדבר על צמצום הוודאות. קודם כל, ככלל, בכל העולם, אנחנו מסתכלים על ודאות רגולטורית בתחום הכלכלי, מאז 2008 אנחנו נמצאים בעלייה ב-uncertainty, בעלייה בחוסר הוודאות. ולחוסר ודאות יש השפעות שליליות. כמובן שהדבר הראשון כרגולטור שאחראי על אמון הציבור, זה העובדה שהוא מביא להטעיית משקיעים והונאות. כשאין מפקח, זה יכול לקרות.
הוא יוצר חשיפה בקרב החברות לאותו סיכון רגולטורי, שהרגולטור יחליט שמה שהם עושות לא בסדר, כי לא ידוע מה, אם זה בסדר או לא. הוא מצריך מהם השקעת משאבים או בזבוז משאבים על אמצעי מניעה כדי לא להגיע למצב הזה. הוא יוצר הפחתה בהשקעה או דחיית ההשקעה, עד שלא ברור, לא עושים. הרבה פעמים, והזכיר את זה נדב, הוא מזרים השקעות לשווקים אחרים, ויש לו השפעות שליליות גם ארוכות טווח. מה זה יוצר, או מה זה יכול ליצור? סיכון סיסטמי, פגיעה במוניטין, בדרך כלל החברות היותר, נקרא לזה חיוביות, זהירות, בעלות ערך, שיש להם מה להפסיד, יחכו. מי שירוץ קדימה, זה היותר בעייתיות. מה קורה? יש בעיה של מוניטין לשוק. גם בגלל ההוצאות שנדרשות כדי להגן על עצמך מהוודאות, כדי לייצר איזשהו קומפורט לעצמך, לחברות קטנות אין יתרון, ולכן יש פה פגיעה בחברות קטנות ביחס לחברות גדולות. גם המשקיעים לא יכולים להעריך את הסיכונים. אם אין להם סביבה רגולטורית ודאית, הם לא יכולים לדעת כיצד להעריך ולתמחר את הסיכונים שחשופים להם. והתוצאה בסוף באה לידי ביטוי בעלייה גם באבטלה וירידה בתוצר. אפשר גם לחשוב על הרבה יתרונות לחוסר ודאות או לאי התערבות רגולטורית. כמובן מעודד יצירתיות, הוא מאפשר צמיחה, כמובן מוריד עלויות, הוא מאפשר תהליכי למידה גם לרגולטור. אמרנו רגולטור לא יכול לבוא ולהסדיר משהו שהוא עוד לא מכיר או לא מבין, וכמובן זה גם מייצר אותה גמישות ליצרנים, ליזמים החדשים. הבעיה היא שכל היתרונות האלה הם בעיקר בתחילת התהליך, בתחילת תהליך החדשנות, כשהתעשייה עוד חדשה ומתפתחת, באיזשהו שלב גוברים החסרונות על היתרונות, ולכן נכון שתהיה הקטנה של או צמצום אי הוודאות הרגולטורית. אז ההתייחסות השנייה של הרגולטור צריכה לקבוע את הכללים והסטנדרטים המתאימים. מתאימים למה? מתאימים לסיכונים החדשים, הרבה פעמים הטכנולוגיה מגבירה סיכונים, הרבה פעמים מייצרת סיכונים חדשים. הטכנולוגיה עצמה צריכה התייחסות בקרב הכללים, וגם הדפוסים שנוצרים עם הטכנולוגיה הזאת, כמו לדוגמה סוכי הממשקים שמתקיימים, סוכי ממשקים חדשים שלא היינו רגילים לראות אותם, בין פעילים למשקיעים, קבועי הזמן שונים. המקום או היעדר המקום הרבה פעמים כשאנחנו מדברים על טכנולוגיה וירטואלית, כל אלה דורשים התייחסות מהרגולציה של הרגולטור. איך מתייחסים לכל אלה? אז קודם כל ברור שאי אפשר בלי לפתח הבנה מעמיקה של הטכנולוגיה, של הפעילים, של הדפוסים, וזה גם לוקח זמן וזה גם מצריך כישורים והתמחויות שתכף נדבר עליהם. הדבר השני, צריך לשנות הרבה פעמים גם את הגישה. צריך להביא דרכים חדשות, חשיבה חדשה, גישה חדשה, להתמודד עם העולם החדש הזה. ובסופו של דבר, שני הדברים הראשונים מחייבים את שיתוף התעשייה. יש כמה כלים לשתף את התעשייה. אחד מהם זה הסנדבוק, יוזמה שהאוצר מוביל ודיברנו עליה. למעשה זה אומר בואו נייצר איזשהו ארגז כזה, איזשהו מגרש משחקים מאובטח ששם אפשר לפזר, ללכלך בלי להשפיע יותר מדי החוצה. זה נותן הזדמנות מצד אחד לרגולטור לבחון את המוצרים, את המודלים העסקיים, זה נותן לו את ההזדמנות להגדיר מה המקום והזירה המתאימה להם, איך להציב בכל זאת אותם את אמצעי הגנה כדי להגן על הציבור, אבל איך מצד שני להסיר את החסמים כדי שהחדשנות הזאת תוכל להתפתח. כמובן שהכל נמצא באיזושהי מסגרת זמן מוגבלת. העולם כבר שם, הכחולים הזה הוקמו ופעילים כמו באנגליה, בסינגפור, בקנדה, אפילו אבו דאבי כבר. הסגולים זה אלה שנמצאים בתהליך, כמו ארצות הברית, אינדונזיה לדוגמה כאן, והירוקים, כמו ישראל, זה אמרנו שנעשה, עכשיו צריך גם לעמוד בהבטחה. וכמובן שאחד היתרונות של ארגזי החול, אגב, בעיקר עבור מדינת ישראל, שהשוק שלנו הוא קטן. אתה מציע ליזמים להגיע לכאן, אבל
שוק שהם יכולים לפנות אליו אחרי שהם יקבלו על עצמם את כל ההגנות הוא קטן, ולכן יש פה חשיבות גדולה לשיתופי פעולה. אנגליה, כמו שאתם רואים, בולטת בשיתופי הפעולה, ופרופסור האוזר כבר יצר איתם, הספיק לצייר אותם קשר, כדי שגם אנחנו נוכל לעשות איתם שיתופי פעולה. אבל יש גם אחרות, קנדה מנסה לייצר, שוויץ מנסה לייצר. זהו, אז איך משתפים אבל את התעשייה בעוד דרכים? בהרבה מדינות יש ועדה מייעצת, ועדה מקרב מגוון של נציגים מהתעשייה שמלווה את הרגולטור, מייעצת לו, יש כל מיני פורמטים איך לפרמל את זה, אבל זה מאוד חשוב, מדובר פה בטכנולוגיה מהירה, חדשה, ולכן צריך את העזרה הזאת. סיור מוחות, כבר הבורסה עשתה את ההקאטון, שאת שבשילוב עם אגף, סליחה, רשות שוק ההון, וזה דוגמה אחת לדרך שבה מביאים את כל המוחות, רגולטורים תעשייה, מעלים בעיות ומחפשים ביחד אחרי הפתרונות. ויש עוד דרכים, הרשות יזמה והקימה מערכת סקרים אלקטרונית שמאפשרת למעשה גישה ישירה לציבור רחב כדי לקבל מענה מהיר לתשובות. וההתייחסות האחרונה, פיקוח ואכיפה, ופה דרושה המהפכה. המהפכה מתחילה מהרכב כוח אדם, אנחנו רגילים לראות עורכי דין, רואי חשבון, קצת כלכלנים, לא עוד, ואנשי IT שאתה מתקשר אליהם בבוקר לא עובדת לי המדפסת. לא עוד, בעולם הרגולטורי החדש, אנשי הטכנולוגיה צריכים להיות בקבלת ההחלטות, עורכי הדין צריכים להיות כאלה שצריכים להבין איך נראה חוזה כשהוא נכתב על ידי אלגוריתם, או איך לדאוג שהחוק יכול להתרגם לאלגוריתם, כדי שכל זה יתממשק עם המהפכה הטכנולוגית שרוצה או מתחילה שם בחוץ. השפה של הרגולטור, הסטנדרטים שהוא קובע והחקיקה עצמה צריכה להתכתב עם זה. אנחנו היום מתחילים להתמודד עם זה, עם מה לעשות עם זהות, זיהוי שהוא זיהוי דיגיטלי, מה לעשות עם חתימה אלקטרונית, מה לעשות, מה עם הנכסים האלה, החדשים האלה, מה המשמעויות שלהם. כל זה צריך לבוא לידי ביטוי בחקיקה, וכמובן הדפוסים וממשקי העבודה. גם קצבי הזמן, האופן שבו מעבירים חומרים, מקבלים חומרים, והרבה השקעה במשאבים. אנחנו צריכים ברזלים, מחשבים, שרתים, ואנחנו צריכים את התוכנות. זה כמובן דורש השקעה. לא המצאתי את זה. האמת היא שזה אומנם חדש, אבל קוראים לזה סופטק. הרגולטורים קצת יותר חננות ממני, קוראים לזה סופרטק, כמו סופרמן, וזה באמת להביא לסופרוויז'ן, לפיקוח, את הטכנולוגי. אם פינטק זה המפוקחים מייצרים דרך להנגיש מוצרים חדשים או מתקדמים או יעילים יותר למשקיעים, אז הסופרטק מאפשרת לרגולטורים לפקח, לשמש בטכנולוגיה כדי לפקח, או להשתמש בטכנולוגיה כדי להנגיש, לפעמים להביא לידי מודעות, מידע ולעזור למשקיעים להשתלב ולנצל את הזכויות שלהם בשווקים. אפשר לדלג על זה, אני רק רוצה לדבר על איפה זה נכנס. אז קודם כל, רכיבים חשובים בלעשות את זה, איפה יכולה להיכנס ברגולציה הטכנולוגיה, אז בניהול ובבקרה על זהויות, בניהול סיכונים ותיעדופים של הרגולטור, בניהול ושיתוף של דיווחים ומסמכים, בניטור וניתוח של אירועים ותהליכים, ובמעקר ובקרה שוטפים. איזה סוג של טכנולוגיות? מחשוב ענן, ה-DLT, בלוקצ'יין זה אחת מהם, ביומטריקה, היכולת לזהות באמצעות תמונות, קול וכן הלאה, קריפטוגרפיה, APIs, artificial intelligence וכמובן big data. אגב, אני חייבת להגיד שנראה סוד, אני לא יכולה לדבר על זה יותר מדי, אבל חלק מהדברים האלה, לפחות ברשות, כבר נכנסים לידי שימוש, זה יצטרך להיות הרבה יותר חזק ומקיף, לא רק ברשות ניירות ערך.
artificial intelligence, סתם דוגמה, אחד מהם זה ה-NLP, עיבוד שפה טבעית, היכולת של מחשב לדוגמה להבין מה ההבדל בין הילד טבע בים לבין חברת טבע. כשאתה מחפש טבע, להבין את זה בתוך הקונטקסט, להבין את השפה. חשבו מה המשמעויות של זה עבור רגולטור שצריך לקרוא מסמכים עבים, דיווחים, איזה יכולות זה נותן לו. או חומרים יותר, ואני לא ארחיב על זה את הדיבור, אבל יותר בעייתיים. אם אנחנו מדברים על הביג דאטה, היום יש לנו כמויות של דאטה, חלקם structured, זאת אומרת חלקם מובנים, חלקם לא, המקורות שלהם הם מקורות מגוונים, זה מתאפשר לעשות. וגם DLT, לא רק עבור התעשייה, וזה... בתקווה שאם זה לא יעשה הרבה תועלת לשוק, אז לפחות הרגולטור יוכל לנוח. לא רק שמוליק שעכשיו מתחיל. תודה.